שהקדוש ברוך הוא ימלא, יתמלא על כולנו בשפע וברחמים. טוב, הנושא שלנו הערב יעסוק, כמו שאני פתחתי, בחיים שלאחר החיים. למה זה כל כך חשוב? יש כאלו שכל פעם שמדברים על אחרי 120, זה כאילו זה כמעט סימן רע, אסור לדבר על זה. אבל ביהדות יש על זה הרבה מאוד מידע. הסיבה לכך, כי היהדות רואה בחיים שאנחנו חיים בהם כרגע כמערכת בת חלוף. זאת אומרת, כמו למשל שבן אדם עובד בעבודה מסוימת, יש גיל מסוים שהוא נכנס לעבוד, נגיד בגיל 20, והוא יוצא בפנסיה. המערכת שהוא נמצא במסגרת העבודה, הוא אמור לתת משלו את הידע שלו, את המקצועיות שלו, לקבל תמורת זה משכורת, לפרנס את בני משפחתו. יש לעבודה מטרה. העבודה עצמה היא לא המטרה. העבודה היא למעשה נועדה כדי להוביל אותנו לשלב אחרי, השלב שבו בן אדם יכול לחיות בצורה טובה. העולם הזה, כך אומרים חז"ל, דומה לפרוסדור, והעולם הבא דומה לטרקלין. זאת אומרת, כמו שיש מבואה לבית ואת הבית, אין ספק שהמבואה צריכה להיות מסודרת ונקייה ונעימה, אבל ודאי שהבית הוא התכלית. המבואה רק נועדה להוביל. חז"ל אומרים לנו, העולם שלנו הוא לא עולם תכליתי. אני עכשיו יוכיח לכם את זה לוגית, לוגית, מציאותית גם כן. אם אלוקים היה רוצה שנחיה, למה הוא יצר את המוות? זאת אומרת, תן לנו לחיות. אתה רוצה שאני אחיה? תן לי לחיות, אל תגביל את החיים שלי. אם אלוקים רוצה שנמות, למה הוא נתן חיים? זאת אומרת, בשביל מה בכלל לתת את החיים? נוצר פה איזשהו פרדוקס. מצד אחד אלוקים נותן את החיים, מצד שני הוא מציב את המוות. גם החיים עצמם הם לא חיים מושלמים. בואו ניתן לכם למשל דוגמה. מה הדבר שאנחנו הכי אוהבים בחיים? ליהנות, נכון? ליהנות מהחיים. זה טבעו של המין האנושי. כל הבעלי חיים בטבע, למה הם אוכלים? כי הם צריכים לשרוד. אז התוכי אוכל, איך זה נקרא? קרינים. והפרה אוכלת את הקש, והאריה אוכל בשר, כי זה מה שהוא אוהב. אבל אף אחד לא אוכל כדי ליהנות. אנחנו, אם היינו רוצים לשרוד, יכלנו לשתות מים ולאכול, אני יודע מה, איזה קפסולת ויטמינים כזו שיש בה את הכל בכל מכל כל. יש שם חלבונים ויש שם פחמימות ויש, והיינו בריאים והכל היה בסדר. אבל זה לא רק זה. אנחנו מבקשים משהו טעים. כשאנחנו מבשלים, אנחנו רוצים שהאוכל יהיה טעים. זאת אומרת, זה לא רק להיות שבע, זה גם ליהנות. כל דבר בחיים שאנחנו עושים, תסתכלו, כל דבר בחיים, המטרה שלו, הסופית, זה ליהנות ממנו. אם זה משהו שגורם לנו סבל, אנחנו לא נעשה אותו, אלא אם כן אנחנו צריכים. אז הצורך יביא אותנו אפילו לסבול, העיקר שהצרכים שלי יסופקו. זאת אומרת, המטרת העל, מטרת הגג של החיים שלנו, של המין האנושי, זה ליהנות מהחיים. האם באמת אפשר ליהנות פה? אני אתן דוגמה. היה איזשהו מישהו מהמשפחה שלנו שעבד במפעל ורד הגליל בצפון. לא יודע היום מה קורה עם המפעל הזה, אבל פעם היה ורד הגליל בצפת. והוא היה שם חובב שוקולד מושבע, מאלה שרואים חפיסת שוקולד חבל על הזמן. הוא סיפר לי את החוויה של השבוע הראשון. ביום הראשון הוא הסתער על השוקולדים, הוא עבד במפעל שמייצרים שוקולד. הוא הסתער על השוקולדים ברמה כזו שהוא פשוט אכל מתחילת המשמרת ועד סופה, בלי הפסקה, וברשות שם האחראי, הוא גם לקח מלא שוקולדים הביתה. וגם בבית אכלו את השוקולד. ביום השני הוא אכל, אבל קצת היה, חומרים, קצת פחות. ביום השלישי, הרבה פחות. ביום הרביעי, כמעט בכלל שלא. וביום החמישי, תנו לו כל דבר לאכול, מאז ועד היום, חוץ ממה? הוא אומר לנו, רואה שוקולד, נהיה לי בחילה. לא מסוגל לאכול שוקולד. אגב, הייתה איזו אימא חכמה, לא יודע אם זה נכון, אבל מספר לכם עובדות כהווייתם. האבא היה שתיין גדול. כל פעם שותה, כל המשמעויות של השתייה. ויהי היום, הילד גדל, וכנראה משהו עבר בגנטיקה שם, עם העניין של השתייה, וגם הוא התחיל לחפש איזה כוסית ואיזה זה. האמא הייתה חכמה.
היא קנתה שישיית בירות, שמה על השולחן, ואמרה, לא, אתה לא קם מהכיסא עד שאתה לא גומר את כל הבקבוקים. הכריחה אותו לשתות. בדבר אחד הוא לא נוגע כל החיים, במה? בבירה. זה אי אפשר, יצא לו מהאוזניים. היא פשוט אמרה, בשביל מה להתחיל? בוא נדחוף לו את זה במכה אחת. יש לנו, אני לא יודע אם אפשר לעשות, אם זה עובד, לא עובד, אבל אני מספר לכם עובדות שהיו. יש לנו מושג של סף הנאה. אחרי סף הנאה אנחנו מגיעים לסף רוויה. זאת אומרת, זה כבר... והסף הבא, סף דחייה. פשוט מגיל אותנו, אנחנו נדחים מזה. שלמה המלך סיכם את כל הפסיכולוגיה הזו על רגל אחת, והוא אמר, דבש מצאת? אכול דייקה. זאת אומרת, מצאת צנצנת דבש? אל תסתער על הצנצנת. קח טיפה, שמח במעט שיש לך ותשאיר, תישאר עם טעם טוב. כך תוכל ליהנות מהדבש לאורך ימים ושנים. שלמה המלך אומר, מנה רגלך מבית רעיך. למה? בין ישנאיך. זאת אומרת, אולי ייווצר מצב, חבר חבר אומר, בוא, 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 אם כל היום תבוא, מה יגיד בשלב מסוים? לך מפה. זאת אומרת, סף הנאה, סף רוויה, הסף הבא זה סף דחייה. עכשיו תיקחו כל דבר, אני נתתי דוגמה של שוקולד, אבל תיקחו כל מוצר, המוכר בחנות פיצות, או בחנות פלאפל, אוכל פלאפל? לא מסוגל לאכול פלאפל. אתה בא, קונה מנה פלאפל, אתה אומר, וואי, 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 חבל שאני לא עובד כאן, או לא מוכר כאן, פלאפל זה דבר טעים. נו, זה טעים רק שאתה קונה פעם באף פעם, אבל ברגע שאתה כל הזמן תהיה שם, אתה לא תהיה מסוגל לאכול את זה. סף הנאה, סף רוויה, סף דחייה, זה בכל מושגי הנאות. תבחרו לכם כל דוגמה של הנאה, ותראו שזה עובד על זה. אנחנו הולכים לים. נחמד לנו, נכון, ללכת לים? אני מדבר על הלוך, לא על החזור. נחמד ללכת לים. המציל שנמצא בים נהנה מהים? ממש לא. זאת אומרת, ברגע שאתה לוקח דבר עוד הפעם ועוד הפעם, אתה מאבד מהערך שלו. במילים אחרות, בורא עולם לא סתם יצר כאן את המנגנון הזה. כדי שנבין שהנאות העולם הזה הן הנאות שהן לא מטרה, לא מטרת הנאה. אגב, יש הנאה אחת, שההנאה הזאת היא כמה שאתה נהנה ממנה, לא רק שהיא לא מתמעטת, אלא היא רק מתגברת. ההנאה הרוחנית. הנאה רוחנית. כשאדם לומד תורה, חומש בראשית למדתי בגיל 5. וחומש בראשית, הרב עובדיה יוסף למד אותו בגיל 93. שנינו קראנו את אותו טקסט. אותו חומש, את אותו דבר. הוא כל החיים קורא את החומש. ובכל אופן, כל הזמן נהנה ומתחדשים דברים. זה הנאה שלא בנויה על בסיס כילוי. זה הנאה שבנויה על בסיס יתרון. אגב, גם לאכול, נכון? למה אנחנו נהנים מאוכל? כי אנחנו רעבים. מה קורה אם אני שבע? לא רוצה לאכול. ואם ידחפו לי, אז אני יכול אפילו להקים מזה. זאת אומרת, אותו אוכל טעים, מיוחד, הוא בנוי על בסיס של חיסרון. הקדוש ברוך הוא רוצה להחדיר לנו. תדע לך, העולם הזה הוא עולם שהוא בר חלוף. אחד הדברים ש... אני אגיד את זה ככה בשפה קצת תורנית. אחד הדברים שהיצר הרע עובד קשה מאוד, זה שלא נשאל את עצמנו את השאלה הזאת, למה אני חי? כי ביום שבן אדם באמת מציב לעצמו את השאלה של הלמה, והוא מחפש תשובה אמיתית, הוא יכול לשנות את החיים שלו. לפני 5 שנים, או אולי קצת יותר, השריפה בהר הכרמל, מתי הייתה? לפני כמה זמן? 6 שנים, נכון? משהו כזה, בערך 6 שנים. כולם שמעו על אותם הצוערים שהם נשרפו שם החיים, שהם הלכו שם לחלץ. עד היום מי שנוסע שם בכביש בית אורן, רואה את בית הכלא שנמצא בראש ההר, הם נסעו כדי לחלץ. ונשרפו חיים לא עלינו ולא עליכם. הסיפור שאני רוצה לספר לכם זה דווקא מאחד שניצל. באחד המושבים בערי הכרמל, כך הוא מספר על עצמו שהוא היה נער שגדל במושב, הוא ובן דוד שלו. הם גם נולדו 3 חודשים אחד אחרי השני, גדלו ביחד, שתי המשפחות. הוא אומר שהבית שלהם לא היה בית דתי. זאת אומרת, זה בא לידי ביטוי המסורת שאבא שלו היה צם את יום כיפור, ואומר לו ולאחותו שגם הם צריכים לצום. הוא אומר, לא הבנתי למה. אמא שלו אמרה, כן, כן, צריכים לצום. הוא אומר, אבל אני יכול להישבע שהיא הייתה אוכלת בצד. אבל לפחות היא לא, איך אומרים, לא עשתה סיפור לאבא שלי. הוא אומר, אחותי להגע לכל הסיפור הזה, ואני, איך אומרים, פעם הצלחתי ופעם לא הצלחתי. זה פחות יותר, שם הסתכמה המסורת בבית.
הוא אומר שאחד הדברים שהוא מאוד אהב, לאבא שלו הייתה חוות סוסים. ומגיל אפס, כמו שאומרים, מאז שהוא ילד קטן, בהתחלה היה לו סוס פוני, ולאט לאט, ככל שהוא גדל, החליפו לו גם את, את הסוס, את הסוסה, כל פעם. במקביל לבן דוד שלו, כמה שהוא היה רוכב מיומן על סוסים, הבן דוד שלו, מאז שהוא היה קטן, אבא שלו קנה לו את הטרקטורונים. אתם מכירים את הטרקטורונים הקטנים של הילדים הממונעים? ועם הגיל, כמו ששדרגו לו את הסוס, שדרגו לו את הטרקטורון. הם הגיעו פחות או יותר לגיל 18, ואבא שלו קנה לו מתנה, איזושהי סוסה, מאיזה דגם, לא יודע מה, איזה זן מסוים. הוא אומר, זה בסדר, שלושה חודשים לאחר מכן, אבא של הבן דוד שלי, ידעתי מיד, אם החליפו לי את הסוס, אז גם לא החליפו את הטרקטורון. קנה לו טרקטורון, איזה דגם מסוים, צעקה אחרונה. הוא אומר, תמיד בימי שישי ובכל מיני הזדמנויות, היינו יוצאים לשטח, אני על הסוס והוא על הטרקטורון, ומשתוללים כמו שאומרים. אבל למרות שהוא אומר, היינו בני דודים בלב ובנפש, היה דבר אחד שכל הזמן התווכחנו. מה יותר טוב? הסוס או הטרקטורון? מה יותר מוצלח? וכל פעם, פעם אני הייתי שונאת בו, ופעם הוא היה שונאת בי, בקיצור, הקיצות על ימין ועל שמאל, לעולם לא הצלחנו להגיע לעמק השווה. הטרקטורון יותר טוב מהסוס, או הסוס יותר טוב מהטרקטורון? הוא אומר, זה היה יום שישי. אחרי שדהרנו והשתוללנו, והוא ככה השתגע קצת עם הטרקטורון, חזרנו לכיוון המושב. בדרך חזור, עוד פעם התחיל הוויכוח, מה יותר טוב ממה. ואז הוא אומר, כמו איזה שני ילדים קטנים, החלטנו שפעם אחת ולתמיד נגמור את הוויכוח הזה, איך הבן אדם הראשון שנפגוש אותו, נשאל אותו, מה יותר טוב, טרקטורון או סוס? מה שהוא יגיד, זה מה שטוב. עשינו דין, עשינו דין. טיפשי, אבל מה לעשות? הוא אומר, אנחנו שם הולכים, זה אזור הכרמל, ופתאום אחרי איזה 10 דקות, לפני שאנחנו נכנסים למושב, אנחנו רואים בן אדם דתי, הולך בין השבילים עם 3 או 4 ילדיו, אני יודע מה, עשה איזה הליכה רגלית שם, איזה מסלול הליכה כנראה, חליפה, כובע, כל הציוד. הבן דוד רואה אותו, אומר, יא, הנה בן אדם. אמרתי לו, כן, עזוב אותך, אבל הוא דתי, מה הוא מבין? סוסים, טרקטורונים. אמר לי, הסכם זה הסכם, אנחנו שואלים את הבן אדם הראשון, זה הראשון שפגשנו אותו, אנחנו שואלים. הוא אומר, התקרבנו אליו, ואמרנו לו, יש לנו שאלה לשאול אותך. מה השאלה? מה יותר טוב? סוס או טרקטורון? הוא אומר, ואני בלב שלי, אמרתי, עזוב אותך, הוא לא מבין שום דבר, תראה איך הטרקטורון נראה יפה, בצבע אדום, מקפיצים וזה, בטוח הוא יגיד טרקטורון, מה יגיד סוס? טרקטורון נשמע יותר מתקדם, מה הוא מבין בכלל? הוא אומר, אבל הרב הדתי הזה לא התבלבל, ואמר מיד, זה פשוט, הסוס. מה סוס? הוא היה בהלם, או טרקטורון, סוס. ואני טיפה חזר לי האוויר, אמרתי, נו, אתה רואה? בטח סוס יגן. ואז הוא אומר, אבל אתם יודעים למה הסוס? את האמת לא ידענו. אמרנו לו, מה אתה אומר? הוא אומר, זה פשוט, הטרקטורון זה יצירה של בן אדם. סוס זו יצירה של אלוקים. אז ברור שיצירת האלוקים יותר טובה מיצירת האדם, חד וחלק, ואפילו לא... מה שהוא אומר, הוא הבריק עלינו מאיזה כיוון, לא חשבנו בכלל מה זה. אבל, ופה אומר לשנינו הנדהמים, שלא הבנו איך אלוקים נכנס לוויכוח שלנו, אבל הוא הכניס אותו. אמר, אבל השאלה שאת זה אני באמת לא יודע, מה המטרה של הסוסים? למה אלוקים ברא את הסוס? שיהיה לכם יום טוב ידידיי, הסתובב ומשיך ללכת. הוא אומר, אנחנו הסתובבנו והלכנו, אבל השאלה שלו, אני חובב הסוסים המושבע, למה אלוקים ברא את הסוסים? באמת למה? אם אלוקים זה יצירה של הבורא, בכלל מי זה אלוקים? אף פעם לא שמעתי עליו, אבא שלי רק דיבר על יום כיפור. הוא אומר, והשאלה הזו ככה התחילה לנקר לי בראש. הגעתי הביתה ומאז הפסיק הוויכוח, כי הבן אדם הראשון שבחרנו אמר את מה שאמר. הוא אומר, זמן קצר לאחר מכן, יצאתי איזה יום שישי אחד, זה לא יום שישי, באחד בימות השבוע, יצאתי לדהירה בהר הכרמל, אני רואה למטה במרגלות של ההר, אני רואה שריפה, כמה שריפות קטנות. את האמת, יש מדי פעם שריפות בכרמל, זה לא כזה קריטי, אבל אני דוהר עם הסוס שלי, אומר, הכרתי את כל הכרמל על כף היד. אבל פתאום אני רואה מסוקים ומשהו קצת מעבר, אבל עדיין אני לא קולט מה עומד להיות סביבי. הוא אומר, אני מתקדם פנימה לתוך
לתוך האר, היה לו איזה מצפור שם שהוא היה מגיע עם הסוס שלו ומדי פעם יושב שם וכחנך עם הסוסה שהייתה לו. הוא אומר, אני דוהר דוהר, ואז פתאום אני קולט שיש אשן למעלה וגם מלמטה, והבנתי שזה לא כזו שריפה. הסוס, הסוסה, הסוסים אתם יודעים, הם מריחים האש מקילומטר. הוא אומר, אני רואה כבר מתחילה לזו באינוחות, אבל אני רוכב מיומן, והיא סוסה מעולפת, ממושמעת, והיא דוהרת לאן שאני רוצה. ואנחנו נכנסים פנימה, פנימה עמוק לתוך הכרמל. הוא אומר, ופתאום אני קולט, מאחורה יש אש, מלפנים יש אש, ובאש מתחילה לסגור מכל הכיוונים. הבנתי שיש פה משמעות אחת. הוא אומר, הרמתי טלפון, אני מתקשר לבן דוד, ואני אומר לו, איקן, תגיד, מה קורה עם ה... מה קורה כאן? הוא אומר לי, איפה אתה? אמרתי לו, אני בכרמל. הוא אומר לי, פרח, אתה לא מבין איזה שריפה מתחוללת, תציל את החיים שלך, פרח עוד כל עוד נפשך בך. הוא אומר, אני מסתכל טיפה לכיוון המדרון, יש איזושהי ירידה מאוד מאוד תלולה, ספק אם הסוס יכול לרדת אותה בצורה כזו, אבל אין הרבה ברירות, זה השביל היחידי בינתיים שנותר בלי, והאש אומר, מתקרבת במהירות מסחררת. ממש, הוא אומר, אני מתחיל להדיר את הסוסה לכיוון מטה, אבל טיפה התקרבנו, זה לא שייך לרדת את זה. ואז אני מעלה אותה בחזרה שוב פעם, והאש כבר ממש ממש מתקרבת. הוא אומר, בשלב הזה אני כבר הבנתי שהמצב הוא לא מצב פשוט בכלל, ומה שקרה, פשוט הסוסה התחילה להיות עצבנית. הוא אומר, ובשלב לאחר מכן היא פשוט התחילה לדהור בצורה מטורפת בלי שליטה. הדבר הראשון שקרה זה, אף לי הפלאפון. החזיק את הטלפון ביד, אף לי הפלאפון. הוא אומר, אני תפסתי אותה בכל הכוח, נותן לה מכות בבטן, אין כלום, היא לא שומעת. היא דוהרת קדימה ודוהרת אחורה ומתנשפת וחום. הוא אומר, אני הרגשתי כמו השם ישמור, זה הביטוי שלו, כמו קבב על האש. חום לא נורמלי. היא מנסה לפה, מנסה לשם, וגם היא הבינה שהיא אפשר. 100 מטר הלהבות מסביב, הוא אומר, ואז אני שמעתי צרחות של בני אדם. הוא אומר, עד היום אני לא יכול לשכוח. לימים התברר שזה היה הסוערים. הוא אומר, אני שמעתי אותם, הם נשרפו חיים, זה פשוט נורא והיום. הוא אומר, אני ידעתי שגם אני עומד, זה עומד להיות הסוף שלי. אין לך סיכוי לצאת. הוא אומר, ואז פתאום זה בא. הזכרתי ברב הדתי הזה, שאמר שאלוקים ברא את הסוס. ולמה אלוקים ברא את הסוסים? הוא אומר, ואז הרמתי את העיניים לשמיים ונדעתי שאגה. הוא אומר, השמיים היו אדומים, ממש אדומים, הלהבות היו נוראיות. זה היה כבר שעת ערב, החושך התחיל להיות. אמרתי, אלוקים, אני מבטיח לך, אם תוציא אותי מכאן חי, אין סיכוי, אבל אם תוציא אותי מכאן חי, אני מבטיח לך שאת הדבר הראשון אני אברר למה בראת את הסוסים. זה המושגים שלו, מה הוא ידע? תבינו באיזה שפר. אבל יש פה רק דבר אחד. יש כאן דבר אחד, זו הייתה זעקה מעומק הלב של נשמה של יהודי שמחפש את אלוקיו ואפילו לא יודע איך לשאול איך לחפש את האלוקים. למה בראת את הסוסים? הוא אומר, מה שקרה לאחר מכן, הסוסה התחילה ככה להשתולל. הוא אומר, ואז פתאום התחילה לדהור לכיוון המדרום. אני תפסתי אותה כבר עם כל הכוח, עם כל הידיים, נצמדתי, הסוסה הזיעה ברמה מטורפת וגם אני הייתי כולי מים. פה יבש, הוא אומר, עצמתי את העיניים והיא פשוט נתנה זינוק של התאבדות. זינוק של התאבדות, זה מה שאני קראתי בזה. אני לא יודע לאיפה היא זינקה, אבל היינו באוויר. הוא אומר, ידעתי, זה עוד כמה רגעים, היא נופלת רק מעוצמה של המכה והנפילה, אני אעוף לכל הכיוונים. אבל היא נפלה, ואני תפסתי אותה חזק, והיא הצליחה להוביל, הריאות שרפו, הוא אומר, אי אפשר היה לנשום. הוא אומר, והיא פשוט עברה דרך איזשהו מעבר של אש, ולאחר מכן, האש פסקה. הוא אומר, אנחנו מתקרבים לכיוון הכביש, ואז היא הגיעה עד שפת הכביש, ראיתי ניידות וחפק וכל מיני כאלה, האש שכבר הייתה למעלה. הוא אומר, ומה שקרה, שכמו שהיא הגיעה לכביש, היא נשכבה על הרצפה. וסוס שנשכב, יש לזה משמעות אחת. הוא אומר, אני ידעתי שהיא הצילה את החיים שלי בחיים שלה. הוא אומר, אני התחלתי לגרור את עצמי, 50 מטר, אני מנסה לסמן, אף אחד לא רואה אותי בכלל. והם במרחק של איזה 100 מטר ממני, כל הניידות והדברים לא ראו אותי. הוא אומר, אחרי 50 מטר התחלתי לזחול על הכביש, אין לי כוח ללכת. הוא אומר, אני לא זוכר יותר מזה שום דבר, התעוררתי בטיפול נמרץ. הוא אומר, אני מתעורר, הפרמדיק בודק,
הוא אומר לה, טוב, התעורר, הכל בסדר, בדקו ריאות, בדקו זה, הוא לא שאפה שם. קצת צורף בעיניים, קצת התייבש מאחור, אבל הוא אומר לו, אתה רוצה להתפנות לבית חולים, אתה לא חייב, הכל תקין. הוא אומר לו, אם אני לא חייב, אני לא רוצה, אבל 50 מטר מכאן יש סוסה ששוכבת על הכביש, הוא עם הסוסה שלו שהצילה אותו. פרמדיק אומר, הסתכל עליי, אמר לי, תגיד לי, על מה אתה מדבר? אנשים נשרפים, חיים בקרמל, אתה מדבר על הסוסה? מה סוסה? עכשיו יש אנשים שנשרפים. הוא אומר, אני לא תפסתי עוד, במה מדובר? הוא אומר, טוב, לקחתי מהשוטר שם, לקחתי את הטלפון, והתקשרתי לבן דוד, הוא לא הפסיק לצעוק. הוא אומר, אתה חי? אתה חי בכלל? אמרתי לו, אני חי ותגיע מהר, אם את רק תחון או בלי, תגיע לקחת אותי. הוא אומר, הגיעו כמה חבר'ה מהמושב, ואז אמרתי להם שהסוסה נמצאת, רציתי ללכת לסוסה, אבל בכל אופן, המצב שלו לא היה משהו. אז פינו אותו הביתה, ואת הסוסה אחד מהמושב אמר שהוא יטפל בה. הוא אומר, באמת, הגעתי הביתה למחרת, כל המשפחה הייתה עליי, התחלתי לספר להם את מה שהיה, הביאו גם את הסוסה, מישהו חבש את הפצעים שלה, והביאו אותה עומדת על הרגליים, פשוט קיבלה קביעות כתוצאה מהשריפה. הוא אומר, למחרת אני קם בבוקר, ואני אמרתי להם, חבר'ה, אני הבטחתי שאני הולך לחפש את האלוקים שברא את הסוסים, למה הוא ברא אותם? הבטחה שלי אני צריך לקיים. הוא אומר, אחותי מיד התחילה להסתלבט עליי, נו באמת, מה קרה? אתה ניצלת, מה עכשיו אתה עושה סיפור ממה שהיה? אמא שלי אומר ככה פקפקה כמו תמיד, אבל אבא שלי אמר, הבטחות צריך לקיים. החלטת לבדוק מי ברא את הסוסים, איך תבדוק אותם? איפה אפשר לבדוק? הוא לא יודע. אמרתי, אני אלך לחפש את הרב, התקשרתי, איגל, תגיד, איך נמצא את הרב הזה? אומר, איך למצוא את הרב? יש מקום אחד שאפשר למצוא את הרב הזה. איפה? בני ברק. לך לבני ברק, כל הרבנים נמצאים שם. לך לשם. הוא אומר, לקחתי את הטויוטה של אבא שלי, לא התבלבלתי, נסעתי לבני ברק. הוא אומר, אני מגיע, ובאמת פתאום תפסתי את האבסורד, מה פה? כולם דתיים, אני מסתובב עם הרכב. למי אני אפנה? הוא אומר, פתאום היה איזה יהודי מבוגר, ראה אותי כנראה ככה קצת מחפש משהו. אמר לי, מה אני יכול לעזור לך? אמרתי לו, יש לי שאלות, אני רוצה לחפש את אלוקים, ומשהו עם סוסים, לא משנה, לא אכניס אותך לעניין, אבל אני מחפש את אלוקים. הוא אמר לו, אין בעיה, אני אתן לך מספר טלפון, שיקירו לך את אלוקים. נתן לו טלפון של ערכים. ערכים. הוא אומר, התקשרתי לשם, לא משנה, מינון לאון, היו שם, זה שענה היה בן אדם מאוד מקצועי, התחיל להסביר לי כמה שאלות, והתברר שיש לי הרבה שאלות, ואז לאט לאט אומר, התחלתי תהליך. הוא אומר, 3 שנים לאחר מכן, אני נשוי, חזרתי בתשובה שלמה, יש לו אישה, ילד, הוא אומר, ואני כל הזמן מכיר יותר ויותר את בורא עולם. הוא אומר, היום במבט לאחור אני הבנתי שהשריפה הזו נועדה כדי שמשהו יתעורר בתוכי, שאני לא אמשיך את החיים. הוא אומר, לצערי הבן דוד שלי עם הטרקטורון, אין לו משהו נגד הדת, אבל איך אומרים, הוא לא זכה להתעוררות הזו. אבל אני אומר, ברוך השם אני זכיתי. צריך לפעמים לדעת שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם איזה מכה, והמכה הזו נועדה לעורר אותו. למה? כיוון שבורא עולם יודע שהחיים שלנו הם על זמן שאול. אם אנחנו ריאליים, אין אחד שנשאר כאן. כולם זזים. אחרי 120, אבל כולם זזים מפה. השאלה היא כמובן איך אנחנו מגיעים ללמעלה. מי שמתעורר כאן, בחז"ל כתוב משפט מאוד מעניין, ממשילים את זה לאוכל. מי שטרח בערב שבת, אוכל בשבת. אלה שלא מבשלים סעודת שבת, אז בשבת מה הם צריכים לעשות? להביא חלות מזה ולקחת קצת מההוא? כן, להם מה לאכול. אבל מי שמבשל ביום שישי, מכין טוב. האוכל לא ליום שישי. את האוכל סוגרים בסיר לכבוד שבת. בשבת נהנים מהאוכל. כשאני מקיים מצווה, אני לא מקיים אותה בשביל העולם הזה. לצורך העניין, אני הנחתי הבוקר תפילין. זה לא בשביל העולם הזה. אין לי מזה עניין, כן הנחתי או לא הנחתי, עברתי את אותו יום. הנחת התפילין נועדה לחיי העולם הבא. לכן הרבה אנשים עושים מצוות, ואומרים, אתה יודע איזה מעשים טובים אני עושה? כלום, שום דבר, אלוקים לא עוזר לי. אבל למה? כי הוא מסתכל שכביכול על מצווה צריך לשלם פה. אבל זה לא נכון, המצוות לא נועדו לפה. ביום שישי אם תאכל את כל הסיר של החמין, אז לא לך מה לאכול בשבת. אם אני אוכל כאן, את כל המצוות שאני עושה, לא יהיה לי מה, לא יהיה לי למה להגיע לחיי העולם הבא. המצוות שאנחנו עושים פה במסגרת העולם הזה, משריינות את מערכת חיי העולם הבא. זו התפיסה.
ולכן אין הנאות מושלמות בעולם הזה. אתה רק מתחיל ליהנות ופתאום אתה רואה שזה לא עובד, אתה לא מצליח ליהנות כמו שצריך. לכן הקדוש ברוך הוא כל הזמן נותן לנו את התחושה של התזוזה. כל הזמן אתה רואה אנשים נולדים, אנשים נפטרים, כל הזמן החיים, בחיים אתה לא מצליח להעמיד את החיים. את האמת היא שבעבר הצליחו במידה מסוימת ליצור אשליה של העמדת החיים. פעם בן אדם לא היה מזקין. היית בחור בן 20, ככה נשארת כמו שאתה בן 20, עד גיל 900, שחיו אז אני יודע עד איזה שנה. אנשים לא היו מזקינים. אז מה היה קורה? בגיל מסוים, היה פשוט נפטר. נפטר, טק, מכה אחת, זה היה נגמר הסיפור. בלי התראה מוקדמת. בא אברהם אבינו, גם לא היה מחלות. בא אברהם אבינו וביקש, אם אפשר, קצת שערות לבנות. למה? כי ברגע שבן אדם מתחיל לשנות את הצבע של השיער, הוא מבין שהוא מתקדם איפשהו בחיים, הוא לא עומד על המקום. ואז ממילא הוא חש בחוויה את תחושת החיים שזזה. זה לא קורה ביום אחד, זה לאט לאט, כי התהליך הוא תהליך איטי. אבל עדיין, למרות עם השיער הלבן, עדיין אנשים היו מתפקדים עד יומם האחרון. בא יעקב אבינו ואמר אולי שיהיה קצת מחלות. יעקב אבינו היה החולה הראשון, הנה אביך חולה. המילה חולה מופיעה פעם ראשונה בתנ״ך אצל יעקב אבינו. תפילתו של יעקב. בן אדם, אם הוא היה חי כמו שור, ופתאום במכה אחת בגיל 80, בגיל 90 היה מת, אז הוא לא היה מרגיש שהוא צריך להכין את עצמו. אבל פה יש שפעת החורף, וכאן אתה מצונן, ופה לא מסתדר, וזה חורק, והוא פה והוא שם. אז לאט לאט אתה מרגיש הלו, אתה הרעי, אתה לא קבוע. וזה למעשה נועד לשנות בנו את התפיסה. זאת אומרת, זה באמת לטובתנו. הזקנה, התשישות, הקושי, כל הדברים האלו נועדו שאנחנו נבין שהעולם שלנו הוא עולם בר חלוף. מה קורה כאשר הנשמה יוצאת מן הגוף? זו גם נקודה שהיא נקודה חשובה. כשהנשמה יוצאת מן הגוף, הזוהר הקדוש כותב את הדברים שאני אומר כרגע בפרשת לך לך, פרשת השבוע, גם פרשת חיי שרה עם מערת המכפלה, הזוהר מסביר קצת את העניינים האלו, אבל את האמת היא שהיום בימינו יש כבר הרבה מאוד עדויות של אנשים שיצאו, הנשמה יצאה מהגוף וחזרה, והם פשוט מתארים דברים מדהימים. אחד מהם זה גוי אחד שחיבר ספר שנקרא Life After Life, החיים שלאחר החיים, קוראים לו פרופסור ריימונד מודי, זה השם שלו, ריימונד מודי, והוא פשוט עשה עדויות בארצות הברית אצל גויים. מסתבר, בגדול אני אגיד, זה עובד בצורה כזו, ישנם שישה שלבים של יציאת הנשמה מן הגוף. השלב הראשון זה שלב האוטוסקפיה, זה שלב שבו הנשמה יוצאת מן הגוף והיא מרחפת. זאת אומרת, יש את הגוף והנשמה נמצאת מעליו. הנשמה יכולה לראות הכל. זאת אומרת, אם מגיע אדם דתי לצורך העניין, היא תראה את הכיפה שלו. הריחוף הוא מלמעלה. היה באחד העדויות, אחת שנפטרה בחדר ניתוח, והיא סיפרה שמעל הצלחות האלו של התאורה, שם כמו צלחות, כמו של הרופא שיניים, אבל קצת יותר בגדול, מעל אחת הצלחות היה אבק. היא ראתה את האבק, היא אמרה איזה מין חדר ניתוח, אם משרד הבריאות היה פה, שואלה להם את הרישיון. מה עובר לבן אדם בראש? אישה עיוורת מלידה. עיוורת מלידה, היא אמרה, תיארה, איזה בני אדם באו לטפל בה שהיא נפטרה, חזרה בחזרה על המוות קליני, ואיזה צבע של בגדים הם נפשו. בחיים היא לא ראתה, היא אומרת שהחלומות שלה זה בקולות וריחות. אין דמויות בחלום, כי בחיים היא לא ראתה שום דבר. אבל היא אומרת, ברגע שהנשמה יצאה מן הגוף, היא פשוט ראתה את הכל. מי שכותב את הדברים הללו זה בעל נפש החיים, רבי חיים ולוז'ין. הוא אומר, תדע לך שהנשמה היא לא מוגבלת. הכלי הוא מוגבל, לא האור, ככה הוא מגדיר את זה. הוא אומר, מה זה הכלי? זה הגוף. מה זה האור? זו הנשמה. הנשמה לא מוגבלת. תינוק קטן שנולד, הנשמה שלו היא נשמה כמו של בן אדם מבוגר, מבחינת היכולות והידיעות, אבל תינוק לא מדבר. ובקושי זז, נכון, כי הכנסנו את הנשמה בתוך כלי, גוף מוגבל. לאט לאט הגוף מתפתח, ועם ההתפתחות של הגוף אתה מגלה את האור של הנשמה. בדרך כלל בן אדם בגיל 20
כבר הגוף סיים את ההתפתחות המקסימלית שלו, ואז ניתן לראות תוואים, תכונות, ואנחנו מעצבים את זה יותר ויותר עם החיים. אבל בוא נגיד, ב-20 שנים הראשונות של החיים שלנו, הגוף נמצא בהתפתחות. ילד קטן אין לו הבנה של ילד בן 8, וילד בן 8 זה לא ילד בן 16. וילד בן 16 שבטוח שהוא יודע הכי טוב יותר מכולם, בכל אופן זה לא גיל 20, אני הייתי פעם עם בני נוער. בגיל 17, 18, ושאלתי אותה, אמרתי להם, מי יותר חכם, אתם או ההורים שלכם? ברור שהם היו הכי חכמים, כן? שלא תחשבו שקיבלתי תשובה אחרת. אבל אמרתי לו, למה אתה חושב שאתה הכי חכם? הוא אומר לי, כי אני מבין את הכל. אמרתי לו, רגע, בגיל 16, גם חשבת שאתה הכי חכם? בוא תענה לי בכנות. הוא אומר, את האמת, גם בגיל 16 חשבתי. אני אומר לו, היום אתה בן 18. את האמת, עם יד על הלב. בגיל 16 היית הכי חכם? תגיד אתה על עצמך. אומרת, האמת היא לא, היום גיל 18 אני יותר חכם. אמרתי לו, אז בוא נחשוב קדימה, ושתהיה בן 20, מה תגיד על גיל 18? כנראה שתגיד שאתה קצת יותר חכם ממה שהיית בגיל... אני מאחל לך, כי אם תתקע עם גיל 18 אתה בבעיה רצינית. אבל נגיד שתהיה בן 20, כנראה שאתה תגיד על גיל 18 שאתה החכמת קצת. תחשוב שההורים שלך הם בני 40, בני 50, כנראה יש משהו שאתה אולי בטוח שאתה חווה את המציאות, אבל יש ניסיון חיים, יש שנות חיים, חוכמת חיים. זה דברים שעם הזמן נרכשים. אז אנחנו ביהדות אומרים, מזקנים את בונם. אמר פעם אחד הרבנים הגדולים, הוא בירך נער בגיל בר מצווה. הוא אומר לו, אני מאחל לך שיהיה לך את השכל של גיל 60, שאתה בגיל צעיר. ואת הכוחות שיש לך היום, שיהיה לך אותם בגיל 60. אבל איך זה יכול להיות? אז הוא אומר, אני אגיד לך איך זה יכול להיות. איך יהיה לך נער בן 13, שכל של בן אדם בן 60? אומר לו, אתה רואה את אבא שלך? תלמד ממנו. אנחנו נקראים, ביהדות, אנחנו נקראים ננס על כתפי ענק. בן אדם שהוא ננס, כמה הוא יכול לראות? מה הגובה שלו? אין לו גובה. אבל אם אתה יושב על כתפיים של בן אדם ענק, אתה תראה למרחקים, אתה בכלל לא מוגבל. אנחנו ננסים מבחינה רוחנית, אבל אנחנו יושבים על כתפיים של דורות שקדמו לנו, של רבי שמעון בר יוחאי ורבי מאיר בעל הנס ובבא סאלי וכל הצדיקים. מה זה? השאירו תורה. התורה הזו היא שמה אותנו כאילו על כתפיים, שאנחנו הקטנים נמצאים היום במקום גבוה. אני אגיד לכם משהו, אני אתן לכם דוגמה. עכשיו הייתה הזכרה של הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה יוסף השאיר אחריו ברכה, למעלה מ-50 ספרי הלכה, איך להתנהג ומה לעשות ואיך לעשות. היום, אברך צעיר שמתחיל ללמוד, לוקח את הספרים של הרב עובדיה, תוך שנה אתה מדבר עם תלמיד חכם. הרב הוא אמר ככה וזה אמר ככה, רק להקיף את הידע שהוא מדבר, אתה צריך לפחות 10 שנות לימוד כדי לייצר את החומר. אז איך היום אברך צעיר יכול להגיע לרמה כזו? פשוט מאוד. הוא יושב על הכתפיים של הרב עובדיה, זה הכל. הוא עבד 50 שנה, קיבץ, ליקט, הוא ידע 10,000 ספרים בעל פה, מילה במילה. 10,000 שאלות ותשובות, שוטים. זה היה גאונות שלא קדם לה, ופשוט שהוא התיישב לכתוב הלכה, הוא מביא, וכן כתב זה, וכן כתב זה, וכן, רק תעבור על המקורות שהוא שולח אותך, מי כתב, ייקח לך שבוע. אני לא מתבדח איתכם, זה ממש ככה. אבל מה שכן, מי שלומד את הספרים שלו, הוא ננס, אבל במכה, ברגע אחד הוא נהיה על כתפי ענק, לא צריך להמציא את הגלגל. זה נקרא מזקנים את בונם. אז כך שאומרת בעל נפש החיים, תדעו לכם שהנשמה לא מוגבלת. היא נכנסת לגוף מוגבל, אבל הנשמה עצמה איננה מוגבלת. לכן, כשהנשמה יוצאת מן הגוף, דבר ראשון, היא לא מוגבלת. גם אם בחיים היא לא ראתה, או חס וחלילה, לא שמעה, שהיא יוצאת, היא שומעת והיא רואה. אני אגיד לכם יותר מזה, גם מי שכן רואה, אנחנו רואים. אנחנו לא יכולים לראות מלאכים. אתם יודעים שלכל אחד מאיתנו יש לו 2 מלאכים שמלווים אותו? כל אחד פה שנמצא, אתם יודעים כמה מלאכים נמצאים כאן בחדר? כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. מפורש. אנחנו באים כל שבת, בסעודת שבת, שרים שלום עליכם. למי אנחנו שרים את זה? מלאכי השלום. מלאכי עליון, צאתכם לשלום, בואכם לשלום. לא יודע, אני הסתכלתי ימינה שמאלה מסביב לשולחן, חוץ מבני המשפחה לא ראיתי אף אחד. התשובה היא נכון. הראייה הפיזית
מוגבלת. צריך להיות גילוי בעיניים שנראה דברים רוחניים. זה רק גילוי. כמו למשל בלעם, שאלוקים גילה את עיניו, אז הוא ראה את המלאך שם שעומד וחרבו שלופה בידו. או אלישע גילה את העיניים לנערו, שיראה כמה מלאכים באים לסייע אותם. זה היה איזה מצור, והנער קיבל פאניקה. אמר לו, בוא, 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 תראה כמה יש את האויבים וכמה יש את צבא השמיים שבא לסייע אותנו. אנחנו לא רואים את זה. אחד הדברים הראשונים שבן אדם רואה זה ביציאת הנשמה מהגוף, הוא מתחיל לראות יצורים רוחניים. הוא רואה מלאכים, כתוב שאם הוא זכאי הוא רואה את השכינה הקדושה. והרבה אנשים שיצאו תיארו אור גדול שעוטף אותם. יותר מזה, השלב הבא, הנשמה עוברת למצב אוטומט. זאת אומרת, זה לא פעולות שאנחנו עושים, קום, לך, תבוא. פשוט היא נשאבת ומתחילה לעלות לכיוון מסוים, לא בשליטתה. לאט לאט היא כביכול מתנתקת מהגוף, מהשלב הראשון. יש כאלה שזה לוקח להם קצת זמן, יש כאלה שזה קורה ממש ברמה מיידית. פשוט כנראה לא קשורים לגוף. השלב הבא זה מעבר דרך מנהרה. מנהרה חשוכה. בדרך כלל מנהרה חשוכה זה רק מכניס אותנו לחרדות. כל מי שעבר במנהרה החשוכה שמתאר את המעבר, מספר על תחושת רוגע, עונג ושלווה. אחד מהם היה יהודי אתאיסט גדול מאוד, קראו לו ישראל סגל, אולי כאן הציבור שמע עליו, שדרן רדיו שנפטר. הוא לא היה אוהד את הדתיים, הוא בא מרקע דתי והוא עזב את הכל. הוא קיבל אירוע של מוות קליני בנתיבי הילון. ניצן חזר לחיים. הוא אומר שאחד הדברים שגרמו לו להלם, ואיך אומרים, קצת הרהרו את כל התפיסות הברורות שהיו לו, שיש חיים לאחר המוות. הוא אומר, ונמשכתי לתוך מנהרה והיה טוב. זאת אומרת, אני לא יודע איך להגיד, אלוקים וזה, כי אני כאילו כפרתי בכל המערכת הזו, אבל כן, יש. יש אלוקים, יש בורא לעולם, יש למה לחכות. עם רעיון, עם חבר שלו, אחד העיתונאים, שיראיין אותו, כמדומני, אם אני לא טועה, השם שלו זה רפי רשף, יש אחד כזה? אז הוא היה, החבר שלו עשה לו רעיון, והוא אמר לו, תדע לך, אמר לו, יש למה לחכות, ושניהם לא בקטע של הדת, בלשון הדינה. אבל פתאום אתה מגלה, אתה נמצא מול האמת. מה קורה בסיומה של המנהרה? אגב, מה זו המנהרה הזו? הם לא יודעים להסביר. הזוהר הקדוש כותב, זו מערת המכפלה. כל הנשמות עוברות בדרכם לעולם האמת דרך מערת המכפלה. למה? למה? מה זה קשור? התשובה היא שם קבור אדם הראשון. בגלל אדם הראשון הגיע מוות לעולם. לכן כל הנשמות בדרכם למעלה עוברות כביכול דרך אדם הראשון, והוא רואה מה ההשלכה של המעשה שלו. זה סוג של עונש, לא יודע, עם עוד תוכחה, תוכחה למעשיו של אדם הראשון. משם הם עוברים. בסיומה של המנהרה, שוב פעם, שום דבר לא נעצר, הכל נשאב קדימה. יש אור גדול, גדול מאוד, שכביכול מחכה לנשמה. כל מי שראה את האור הזה אומר שכל המושגי אהבה, רחמים, חמלה, כל הדברים העוטפים שיש בעולם הזה לא מתקרב לאהבה, לאמפתיה, לחמלה, לרחמים שהאור הזה משדר לנשמה. עד שיש לך רק רצון אחד, להידבק באור הזה. זה הרצון. ועכשיו הם מתארים דבר מאוד מעניין, איזשהו קו דמיוני, שהם יודעים שאם הם עוברים את הקו הדמיוני הזה, זה אל חזור. זאת אומרת, אין לחזור אחורנית. כל זמן שהם לא עברו את הקו הזה, אז יש עדיין אפשרות לחזור חזרה לכיוון הגוף. בדרך כלל הם מתארים מפגש עם קרובים וידידים. כל מיני חברים, הורים, אחים, חס וחלילה, ילדים. כל מי שנפטר, הם בהלם, איך הם הגיעו? מה? לא, בני משפחה. בני משפחה. אם יש צדיקים שהם מכירים, יכול להיות. הם מתארים שניתן לדעת מה המצב שלהם לפי הצורה שבאים לקבל אותם. אם מקבלים אותם בשמחה, סימן שהגיעו טוב. אם חס וחלילה עם פנים מקורקמות, אחד מהם שחווה חוויית מוות קליני, הוא אומר, הוא קצת ירד מהדרך, היה לו סבא מתוניס. הוא אומר, הוא זוכר את סבא שלו עם מקל כזה, מקל של מבוגרים. הוא עצמו היה גר בפריז, בצרפת, ושם הוא חווה חוויית מוות קליני, בחור צעיר, תוסס, באמצע החיים. אומר שהוא הגיע לשם, הדבר הראשון הוא ראה את סבא שלו. אומר לו, סבא, מה אני עושה? סבא לקח את המקל. הוא אומר, הוא שם לו את המקל פה בעורף, תפס אותו ככה. אמר לו, מה אתה, ניער אותו כמו שאומרים. הוא אומר, כעס עליי. ואני הבנתי, אבל מה אתה כועס עליי? מה לא? הוא אומר, רק לאחר מכן, מתחיל השלב של הדיון.
מתחיל שלב המשפט, מה עשית יותר טוב, מה עשית עוד יותר טוב. בקיצור, שום דבר לא נעלם. הוא אומר, רק אז הבנתי למה הסבא כל כך כעס עליי. כי כל המלאכים, חותם יד אדם פה, כל המלאכים באים וכל אחד אומר, את הפיפס הכי טוב שעשית, המעשה הכי קטן, לא נעלם. וגם חס וחלילה, המעשה הכי קטן, הלא טוב, גם הוא לא נעלם. כל הדברים נמצאים ונחשבים. מה קורה הלאה? טוב, השלב הבא בדרך כלל, זה השלב שאו מחזירים את הנשמה. שלב המשפט. השלב הבא זה או שהנשמה חוזרת, אומרים לה לחזור בחזרה לעולם הזה. או שמתחיל הדין. הדין יכול להיות חס וחלילה גיהנום, הדין יכול להיות חס וחלילה, או לטובה יכול להיות לגן עדן. אבל יש אנשים שראו סוג של דין הגיהנום. סיפר לי יהודי, שנה שעברה, לפני 9 חודשים, באמצע יום השבת, הוא קיבל מה שנקרא בשפה שלנו מוות קליני. פונה לבית החולים, הוא לא היה שם. הוא סיפר לי, זה לא סיפורים שקראתי, הוא סיפר לי עדות אישית. הוא אומר לי, אני לא יכול לתאר לך. אבל יש דבר אחד, הוא אומר שאני לא נהגתי איתו כהוגן. הוא אומר, זה היה האינטרנט. יש לו אינטרנט פתוח. פתוח לכל הזוהמה שיש בעולם. אדם יחסית צעיר, לא בן אדם מבוגר במיוחד. הוא אומר, ואני אמנם איש מקצועי, הוא איש מהתעשייה האווירית, אבל הוא אומר, אני אין לי את האינטרנט הפתוח הזה. הוא אומר, אין לך מושג כמה הקפידו על זה בשמיים. כמה דברים לא טובים הראו לי שראיתי, פעם קפצה פרסומת, פעם מידע שלילי ולא חיובי, פעם לשון הרע. הוא אומר, כל דבר כזה, זה פשוט מלכלך את הנשמה. הוא אומר, ואז הוא אמר, הוא תיאר שם שהיה איזה משהו מסוים, הוא אומר שאני ידעתי שהמלאכים האלה, אם אני נופל להם בידיים, בשפה שלנו זה נקרא עושים ממני קציצות. אבל הוא אומר, כאילו הגעתי עד אליהם, ומשהו לקח אותי. ולא הבנתי מה אני צריך לעשות. הוא אומר, ועד שנשפעתי, אלוקים, תחזיר אותי, אני סוגר את האינטרנט, לא מוגן ולא קשר, לא רוצה בכלל. הוא אומר, עד אז לא עזבו אותי הדברים האלו. מיד אחרי ההבטחה, אומר, הכל נמוג, חזרתי בחזרה לגוף. הוא פתח את העיניים, בקיצור, עבר את כל הבדיקות. עשיתי ראש, מיפוי לב, הכל בסדר. הכל בסדר. הוא אומר, אני יודע מה קרה. קראו לי לאיזה, איך אומרים, להבהרת נוהלים, והחזירו אותי בחזרה. זה סיפור שאדם סיפר לי באופן אישי, עדות מלפני 9 חודשים. כמה כל מעשה שבן אדם עושה, כל פיפס, הדבר הזה נרשם בשמיים. מה קורה שמופיעים נפטרים? הרבה פעמים, כל מיני אנשים שנפטרים מופיעים לנו בחלום. לא אני נפטר, יכול להיות הורים או אנשים קרובים. דבר ראשון אני רוצה לומר, ברוב המקרים, אין הופעה של נפטרים בחלום. זאת אומרת, זה שאנחנו חולמים על נפטרים, זה הגעגועים, זה הדמיונות שלנו. אנחנו מדמיינים כל מיני דברים, כל היום אתה מתגעגע. אז בלילה אתה חולם על פלוני, על מוני, על כל מיני קרובים שלך. לא, אבל אם אתה סתם בובה, לא מזמן חלמתי על אמא שלי שנפטרה לפני שנה, ואני רואה אותה מגיעה, צוחקת, ואני מנהלתי את השיחה. כן, יש פעמים שחלומות, למרות שהחלום הוא מוחשי, ממש מוחשי. יש חלומות שהם מוחשיים, אבל החלום המוחשי הזה מגיע מהדמיונות. למה מהדמיונות? זה יכול להיות שבאותו שבוע לצורך העניין, היה איזה משהו, איזה תמונה, או איזה זיכרון, או פגשת איזה חברה של האמא שסיפרה לך משהו. קורה משהו בדרך כלל לפניכם, אבל יש מקרים שמדובר בחלום אמיתי, יש גם חלומות אמיתיים. זה נדיר, אבל זה גם אפשרי. בדרך כלל, אם מדובר בחלום אמיתי, זה חלום בעל מסר ומשמעות. כי אם לא, כתוב שהנפטרים לא מטרידים את החיים. זה לא קופצים לביקור, היי, נגיד שלום ונחזור, כי זה פשוט היה מטריד אותנו. אלא אם כן, הנשמה צריכה להעביר מסר מסוים, ואז היא מתגלית בחלום בדרך כלל לאחד מבני המשפחה או למישהו מאוד קרוב. יש פעמים שהנפטרים מופיעים אצל אחד מהחברים של המשפחה ולא למשל אצל בני המשפחה עצמם. למה? כי בני המשפחה מאוד בצער. אז הופעה של הנפטר בחלום יכולה לגרום להם לחרדה. אז הם מופיעים אצל חבר שהוא יעביר את המסר למשפחה, גם בזה קרו מקרים.
אבל הדבר הזה, רבותיי, מסמל הרבה מאוד מהעניינים. אני אולי אתן כאן דוגמה, כיוון שאותו רב פרסם את זה, אז אני אולי יכול להגיד את זה. הרב מנחם שטיין, הרב די ידוע ומפורסם, היה לו בן לא עלינו ולא עליכם שנפטר נשוי, בן נשוי שנפטר מהמחלה. בקיצור, הוא אומר, לפני 5 שנים, אולי פחות, הוא אומר, אני קם בוקר אחד, ואני מקבל 46 שיחות טלפון, 7 בבוקר, 46 שיחות טלפון, מחבר של הבן שלו, שנפטר. אומר, מיד, כל כך הרבה שיחות, מה קרה בלילה? אומר, אני מיד חוזר אליו על הבוקר, ואז הוא אומר לי שהבן שלו הופיע עצמו בחלום. למה? היה איזה עניין מסוים שמאוד צייר אותו בעניין רוחני, והוא מבקש אם אפשר לחזק את העניין הרוחני הזה אצל מישהו מבני המשפחה. והוא אומר שזה מטריד אותו למעלה בשמיים. אז הוא אומר, שאלתי, הוא ככה חבר מספר, הוא אומר, שאלתי אותו, למה אתה לא בא להורים שלך? למה אתה בא אליי? אז הוא אומר, ההורים שלי, אם אני אבוא להם בחלום, זה יגרום להם לחרדה. לא רוצה להטריד אותם, זה יגרום להם, הם גם ככה חוו את מה שחוו. הוא אומר לו, אז למה לא באת לאשתך? הוא אומר לו, כי האישה שלו לפני חודש התחתנה עם בעל אחר. ברגע שהתחתנה סיימנו, אין קשר, נפרדה החבילה, אז אני לא בא אליה. לא, הוא אומר, וזה נכון, כי הקלה שלו, הוא אומר, אנחנו דאגנו לחתן אותה. 4 שנים הייתה אלמנה, צריך להכניס גבר הביתה. הוא אומר, אנחנו דאגנו, הבאנו מישהו, וזה בסוף הסתדרו, ובתמיכתנו, הוא אומר, הקים הבית פעם שנייה. הבן כבר לא הגיע. הוא לא יטריד אותה יותר, סיימנו, זה, היא לא קשורה כבר לעניין. אז אם היא כן, אז הוא העביר את המסר דרך אותו חבר טוב. זאת אומרת, שיש מסרים, הנשמות מגיעות. מה המסר יכול להיות? המסר יכול להיות כפול. או מסר שמצטערים יותר מדי על המנוח, ואז הוא מגיע ואומר, די, תפסיקו. כל אחד נמצא עכשיו במקומו, והצער הגדול של החיים שמצטערים יותר מדי, זה מטריד את הנשמה. אז תניחו. בדרך כלל, המסרים הם גם מסרים כאלו, תעשו משהו לעילוי נשמתי. שהנשמה מגיעה, היא בדרך כלל, לפעמים היא מגיעה בצורה כזו שהיא, ככה ניתן לראות על הפנים של הצורת הלבוש שלה, איך שהיא מופיעה, והדבר הזה בא להגיד, תעשו משהו לעילוי נשמתי. סיפר לי יהודי אחד, שהוא הכיר בחורה גויה, ורצה להתחתן איתה. הוא אומר, ממש, העסק התקדם, הוא אומר, אני חולם לילה אחד שאני יושב ברכב, עומד ברמזור, הוא אומר, זה חלום מוחשי. הדלת נפתחת, ואימא שלו הייתה אישה צדיקה ממרוקו. אימא שלו פתחת את הדלת, מתיישבת לו בכיסא לידו, היא נפטרה. הוא אומר לאימא, מאיפה באת? מה קרה? כאילו, איך התיישבה לי ברמזור לידי באוטו? אומר, והסתכלה עליו, והתחילה להגיד לו, בני, מה אתה עושה? מה אתה... צעקות, צעקות, צעקות. הרמזור התחלף לירוק, היא פתחה את הדלת, יצא ונעלמה. הוא אומר, התעוררתי, 2 לפנות בוקר, כולי שטוף זהה. הוא אומר, אני הבנתי. מסר אחד, מה אתה עושה? כמה צער אתה יכול לגרום להורים שלך בשמיים? לכן צריך לדעת שאם יש הופעה של נפטר בחלום, בדרך כלל הוא בא להעביר מסר. אז מה עושים? שקורה כזה דבר, מה עושים? דבר ראשון, נותנים כמה מטבעות לצדקה. נפטר מופיע בחלום, שמים כמה מטבעות לעילוי נשמתו, מדליקים נר לעילוי נשמתו, ואומרים פרק תהילים. אם יש מסר ברור, ואנחנו ילדים או בני המשפחה, כדאי מאוד לקחת מצווה ולהתחזק בה לעילוי אותה נשמה. אני אתן עכשיו דוגמה של מצווה. יש מצוות לגברים שבדרך כלל אני אומר, זה אמירת קדיש ועוד כל מיני דברים כאלה. אני אגיד משהו שיותר קשור לנשים, שאתם יכולות בעניין הזה ככה, כמו שאומרים, לעשות נחת רוח לנפטרים. יש דבר אחד כתוב בחז"ל, שכאשר חס וחלילה בן אדם נידון בגיהנום, בשבת הגיהנום שובת. אין גיהנום בשבת. יש השבתה. למי ששמר שבת אגב. יהודי חס וחלילה שחילל שבת, הוא לא שמר על השבת, השבת לא שומרת עליו. אדם ששמר שבת בחיי חיותו, גם אם הוא היה השם ישמור בן אדם מאוד גרוע, ונגזר עליו דברים לא טובים, שבת, הפסקה. איפה הם בשבת? איפה הם נחים? אפשר לנוח בגיהנום? זה מקום שאי אפשר להישאר בו. כתוב שהנשמות פורחות לגן עדן העליון. למה? כי אין יהודי שלא עשה מצווה. הרי אחרי כל התיקון הזה,
הוא יישאר בלי עבירות, כי הוא ניקה אותם, והוא יישאר רק עם המצוות. לאיפה הוא ילך? גם הבן אדם הכי גרוע. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. גם אם מישהו הכי הכי גרוע, אז הוא יהיה כמה זמן שהוא יהיה. אבל אחרי שהוא יסיים, הנשמה שלו תקבל שכר אפילו על מצווה אחת שהוא עשה. בשבת הן זוכות לעלות לגן עדן העליון. מה קורה במוצאי שבת? חוזרים אותם, הלו, הלו, תתעררו, זה המציאות, תזכחו. עד מתי? עד שבת הבא. ממתי מתחילה שבת וממתי נגמרת שבת? הדלקת נרות והבדלה. הדלקת נרות והבדלה. עכשיו שימו לב טוב. דבר ראשון, כדאי מאוד להקדים את הדלקת הנרות. סיבה פשוטה. כי ברגע שאנחנו מקבלים פה, מדליקים נרות וכביכול מזמינים את השבת, אז אנחנו גורמים למערכת הרוחנית להתנהל כנועל שבת, ואומר האריזל, גם אם חס וחלילה יש תיקון על אותם הנשמות, הם יוצאת כבר אומרים להם למה, כי אצלכם בבית, בעולם הזה, הדליקו נרות. ועכשיו תשמעו את החידוש הגדול. ברגע שאישה מכינה את הבית ופורסת מפה לבנה לכבוד שבת, באותו רגע בשמיים מפסיקים את הדין ומשחררים. אפשר מיום חמישי בלילה, ליל שישי. למה יש אחד יגיד, אני לא מוריד את המפה הלבנה כל השבוע. יאללה, פתרת בעיה. או אמר לי מישהו, אז אם זה ככה, אני מיד פורס מפה. אמרתי לו, זה לא הצבע של המפה. מפה לבנה, הכוונה, בית נקי, בדיוק. אחרי שמארגנים את הבית, אז פורסים מפה. אפשר גם בצבע בז'. זה לא בדיוק הקטע של הצבע. העניין הוא, בדיוק, השולחן שבת. אז בדרך כלל, או ביום חמישי בלילה, החל מיום חמישי בלילה, או במהלך יום שישי. כמה זמן שעורכים את השולחן מוקדם יותר, ככה זה גורם נחת רוח לנשמות הנפטרים. אף אחד לא באמת יודע מה קורה למעלה, אנחנו תמיד מאחלים שהכל טוב, אבל צריכים לפעול גם אם חס וחלילה הכל גרוע, אף אחד לא יכול לדעת. אז לכן אנחנו כבר פורסים את המפה, וכביכול מעלים את העניין. דבר נוסף, שחשוב מאוד בעיקר אצל נשים, לגברים יש דברים אחרים, עניין הצניעות. כמה שאנחנו מתחזקים יותר בנושאים האלו, ככה זה גורם נחת רוח יותר גדולה לנשמה של ההורים. אז לכן, כל אחד מאיתנו מצד אחד הוא חי את החיים בעולם הזה, אבל אנחנו מחוברים למערכת החיים של העולם הבא. לכן הדבר הזה הוא דבר מאוד חשוב, שכל אחד ואחד מאיתנו יעשה. כתוב שאדם חייב בכיבוד אבא ואמא, בחייהם ובמותם. זאת אומרת, זה שההורים נפטרים, אולי נכון שאנחנו לא צריכים לכבד את הגוף, אבל אנחנו חייבים לכבד את הנשמה. מה מדבר לנשמה? מצוות, מעשים טובים. אז הנה מחר בעזרת השם יום חמישי, אפשר להתארגן, בלי להכניס את הבית ללחץ, אפשר להתארגן, כבר מליל חמישי, זאת אומרת בלילה של ליל שישי, כבר אפשר לפרוס מפה, או ביום שישי, במהלך היום, אפילו קצת מוקדם, לערוך זה גם מכניס את הבית לאווירה טובה, אווירה של קדושה, אווירה של טהרה, קדושת וטהרת השבת. זה בנוגע לעניין הזה. ישנו דבר נוסף, שהדבר הזה הוא מאוד חשוב, כתוב במקום שיש שלום בית, יש ברכה בבית. ברגע שמכניסים שלום בית, שיש את השכינה ששוריה בבית, אז יש ברכה, רוגע, שלווה, אמונה, חיבור והתחזקות. איך מגיעים לרוגע ושלווה? אז התומר דבורה כותב, רבי משה קורדוברו הוא כותב, שזה מגיע מכבוד הדדי. שבני הזוג מכבדים אחד את השני. הוא אומר, הבעל דומה כביכול לקודש הבריחו, כך הוא מקשיב. למה הבעל לומד תורה. והאישה היא כנגד השכינה. והבית הוא כמו משכן, כמו בית המקדש. הוא אומר, וברגע שמנקים את הבית, אז כביכול הוא אומר, אדם צריך להגיד, אני מנקה את בית המקדש. ברגע שהאדם מכבד את אשתו, הוא צריך להגיד, אני כאילו מכבד את השכינה הקדושה. אתה בא לכותל, נשק את האבנים, אומר, כותל מקום קדוש. למה? למה הכותל הוא מקום קדוש? כי מה קורה שם? לא זז השכינה מעולם. אומר הרמק, הרב של האריזל בתורת הקבלה, אומר, תדע לך שאשתך בבית, היא מכוונת כנגד השכינה הקדושה. ולכן הוא אומר שאדם למשל קונה תכשיט לאשתו, אז יכוון כאילו נותן תכשיט לשכינה הקדושה. אז נכון שלשכינה זה נותנים דברי תורה ומצוות ומעשה, אז זה תכשיטים אחרים. אבל זה כאילו באותה רמה. כבוד בדיבור,
לדבר בצורה נאה. ובדרך כלל זה מתחיל אחד עם השני. זאת אומרת, האישה מדברת בצורה מכובדת לבעלה, הבעל מדבר בצורה מכובדת לאשתו. ומה קורה? מגיעה ברכה לבית. פרנסה גם, אגב, זה קשור לעניין של פרנסה. הזכרתי את זה פה כמה פעמים, שהגמרא אומרת שהיו נותנים הדרכה לתלמידים, שגבר שמכבד את אשתו, תהיה לו ברכה בבית. ולא הסבירו להם למה. אבל רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש אומר, אתם יודעים מה הסיבה? כיוון שברגע שאדם מכבד את האישה, האות ה' קשורה לאישה, נכון? נקבה זה עם ה'. כל דבר שאני רוצה להעביר אותו מזכר לנקבה, אני מוסיף לו את האות ה'. הלך, הלכה. ישב, ישבה. תמיד האות ה' היא אות הנקבה. האות ה', אומר הזוהר, זה אות הפרנסה. המוציא לחם מן הארץ, הזכרנו את זה פה פעם בעבר. אז האות ה' היא אחראית על הילודה, כמו אברהם, שרה, ששניהם קיבלו את האות ה' ואז נולד יצחק, והאות ה' היא אחראית על הפרנסה. אז אדם שמכבד את אשתו, אותה אות ה' מאירה בשמיים. ברגע שזה מאיר, אז גם הפרנסה מאירה. חס וחלילה, אדם מזלזל במסגרת המשפחתית, הוא חוסם לעצמו את אותה אות, מחשיך אותה. אז גם חס וחלילה, יכול להיות שהוא מביא הרבה כסף הביתה. אין ברכה, ברכה. הכסף לא מבורך. לפעמים אדם אומר, אני מרוויח המון, לא יודע, הכל נעלם, הכל זה, נזק פה, נזק שם. אז הוא סתם, הוא גלגל, הוא כמו פקיד בבנק, גלגל הרבה כסף. אבל מה הוא מביא מזכורת? מה שכתוב לו בתלוש, אני יודע מה השכר שם. הוא במהלך החודש עברו מתחת הידיים שלו מיליונים. הוא לא לוקח כלום. זה שאין ברכה. שיש ברכה לאדם, הבית מבורך. אז אפילו אם אפשר להביא קצת פרנסה. אבל הפרנסה הזו מבורכת. יש שמחה בבית, הילדים גדלים ברוגע ובשלווה. זה הכל תלוי בנו. זה לא גורל לשמיים. זה מעשה ידי אדם שאנחנו צריכים לעשות ולעורר את הדברים. אז יהי רצון שנזכה באמת לקבל את הדברים בצורה נכונה, ולהבין, לחיות את זה כחוויה, כי בידיעה כולם יודעים, העולם הזה הוא חולף. אבל אנחנו חיים בחוויה כאילו אנחנו כאן. ביום שאנחנו נחווה שהמערכת הזו זזה, ואנחנו לא קבועים בעולם הזה, וכמה שיותר מוקדם יותר טוב, אנחנו יכולים להתעורר. אני אסיים במשפט אחד. כתוב בתורה, מפני שיבה תקום. אז מה הפירוש של הפסוק? כשאתה רואה בן אדם מבוגר, תכבד, תקום לכבודו, תיתן לו את המקום. היה פעם איזה זקן אחד שהגיע לבית הכנסת, ואף אחד לא קם. אז לא הייתה ברירה, הוא עמד שם על הבימה, והוא ראה שאף אחד לא קם. אז הוא דפק על הבימה חזק, ואמר, ילדים, ילדים, שבו חזק על הכיסאות, כשתהיו מבוגרים תצטרכו לעמוד. אז שיהיה לכם הרבה כוח. טוב, כמובן, מיד כולם קמו, ופתאום שמו לב אליו, אבל זה לא פשוט. זה הכוונה מפני שיבה תקום. אבל ברובד הרמז, האור החיים הקדוש אומר, מפני ימי השיבה, הימים שבהם לאדם כבר אין כוח, ימי השיבה, תקום עכשיו, עכשיו, תתעורר, יש לנו כוח ללכת, לבוא, לצאת לשיעור תורה, לקיים מצוות, כל מצווה שאת מקיימת, כל חיבור שאנחנו מתחברים, יכול להיות לפעמים בן אדם לא מרגיש טוב. אתם יודעים מה? שוכב איזה יומיים שלושה במיטה. לא מתפקד, רוצה לעשות מצווה, לא יכול, כי הוא לא יכול לקום. אז ברגע שאנחנו יכולים לקום, לתפקד, ללכת, לבוא, כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא? השם מזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה להתחבר אליו, לקיים את מצוותיו, ולעשות את רצונו בלבב שלם. אנחנו נסיים כמדי שבוע, בחידוש קטן מתוך הספר זרע שמשון. בפרשת השבוע אומר הזרע שמשון, ואת החידוש הזה אני רוצה להקדיש אותו לעילוי נשמתו של הזרע שמשון, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל. בשיעור שעבר הייתה אישה שאמרתי לכם שהיא נמצאת בחדר לידה וזה מתעכב. מיד בסיומו של השיעור קיבלתי שיחת טלפון מהבעל, שבשעה טובה ומוצלחת היא ילדה. לחיים טובים ולשלום. אנחנו בעזרת השם נברך כאן עכשיו יהודי יקר שלא עלינו ולא עליכם, נפל מסולם, קיבל מכה ומושפז במצב קשה מאוד. עדיין נמצא במצב קשה, יצא מטיפול נמרץ, אבל עדיין נמצא במצב קשה. אנחנו נברך את משה טוב חי בן ברכה, שבעזרת השם יקום ויחזור על רגליו בריא ושלום.
הקדוש ברוך הוא אין לו מעצור להושיע בין רב בין מעט. רופאים יכולים לרפות, אסור לרופא לייאש. רופא לא יכול להגיד זה יהיה ככה וזה יהיה ככה, בלי דיאגנוזות. תגיד מה המצב, ואם יש לך רפואה, מה טוב, ואם לא, אתה לא יכול לקבוע חיים ומוות. רק בורא עולם נותן את החיים, יהיה רצון שיהיה רפואה שלמה לכולם, כל מי שזקוק. טוב, החידוש שאנחנו נאמר הוא חידוש קטן מתוך הזרע שמשון. הזרע שמשון מביא שבפרשת השבוע, שרה, היו לה טענות קשות כנגד אברהם אבינו. למה? שרה הייתה עקרה, והיא אמרה לאברהם להתחתן עם הגר ונולד ישמעאל, אז עוד לפני שנולד ישמעאל, שהגר הייתה בהיריון, היא התבלבלה קצת, והיא שכחה שהיא הייתה השפחה, ושרה הייתה הגבירה, ותקל גבירתה בעיניה. התחילה לזלזל בשרה. מה היא זלזלה בה? היא אמרה, שרה כאילו מראה כלפי חוץ שהיא צדיקה גדולה, אבל היא לא צדיקה. והראיה, שאני התחתנתי עם אברהם, מיד נכנסתי להיריון. והיא כבר נשואה כל כך הרבה שנים, ואין לה הריון, סימן שהיא לא צדיקה, כמו שהיא מראה את עצמה, ככה היא זלזלה בה. את האמת היא, שרה אמרה לה, אם להיכנס להריון ולהביא את ישמעאל, יכלתי לעשות את זה לפני 20 שנה. אני רוצה אחד כמו יצחק, מה זה חוכמה, זה מה הבאת? הבאת את ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. צריך להביא מישהו לעניין, זה לוקח זמן. טוב, בקיצור, זה רק בדרך בדיחות. בכל מצב, שרה מאוד כעסה על אברהם אבינו, והיא אמרה לו חמסי עליך, ממש משפט תקיף מאוד, ואז היא אמרה ישפוט האלוהים בני ובנך. ופה כביכול מה שנקרא היא מסרה דין לשמיים. בגמרא כתוב שכתוצאה ממסירת דין לשמיים היא נפטרה בקיצור ימים, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. למה? שרה נפטרה בגיל צעיר יחסית, היא הייתה צריכה, גם גיל 127 זה בסדר, כן? בכל אופן, היא יכלה לחיות יותר. והיא הייתה בריאה והכל היה בסדר, אז לא משהו שהיא הפריעה. היא יכלה לראות את יצחק מביא נכדים לעולם, היא לא זכתה לראות אפילו את החתונה שלו. בבקשה. מה אתה בא למסור דין לשמיים? תן... שמישהו פוגע בי ואני אומר לו שאלוקים ישלם לך. זה נקרא למסור דין. אני לא מתערב, אבל שבורא עולם הוא ישלם לך. חס וחלילה שבן אדם אומר כזה משפט, מי הראשון שבודקים את התיקים שלו? אתה בן אדם עצמו. אתה פותח פה דינים, כאילו אתה נקי, ורק מי שנשאר לו בסדר זה השני. בוא נבדוק שגם אתה בסדר. כשבודקים את הבן אדם בדין, אף אחד לא עובר. בחסד וברחמים מעבירים אותנו, אבל בדין מי יכול לעבור? לכן צריך מאוד להיזהר עם זה. לא להגיד את המילה הזו שאלוקים ישלם לך. זה מילה שתוציאו אותה מהלקסיקון. עד רבה, כתוב שאדם ירגיל את פיו לומר סלוח ומחול. סלחתי ומחלתי, אבל הוא הזיק לי, הכל מאיתו התברך. כל מן דאביד רחמנה לתו אביד. כל מה שהשם עושה הוא עושה לטובה, אבל פגע בי, זה לטובה. כשמכניסים את הקדוש ברוך הוא, זה המשפט שצריך להיות. אבל במקום זה אנשים לא כל כך יודעים, וצועקים שאלוקים ישלם לך. שרה נפטרה. אז זה שמשון אומר, שהעונש ששרה קיבלה הייתה שיצחק אבינו לא היה בלוויה שלה. כל כך אהבה אותה, זה הבן היחיד שלה. ויבוא אברהם לספוד לשרה ולפקותה. ואיפה יצחק? אז כתוב שאברהם לקח את יצחק, הרי איך היא נפטרה? כתוצאה מעקדת יצחק, נכון? מהבעלה. אז כתוב שאברהם ויצחק הלו בהר המוריה, וילכו שניהם יחדיו. אחרי שהיה את מה שהיה, בקיצור הוא לא שחט אותו, כתוב, וישוב אברהם אל נעריו. ואיפה יצחק? וישוב אברהם, רגע, הם עלו שניהם יחדיו, וירד רק אחד, הוא לא שחט אותו. לא. נו, אז למה לא ירדו שניהם ביחד? אז כתוב שהוא השאיר אותו בראש ההר. הוא לא רצה להחזיר אותו כי חשש מעין הרע. שיחזיר אותו וזה עלה למזבח, ירד, ואז כתוב, אומר הפרקי דרבי אליעזר, שעלה יצחק לגן עדן 3 שנים. מגיל 37 ועד גיל 40, בגיל 40 שהוא ירד, זה המעמד שכתוב, ויצחק בא מבו באר לחי רועי, והנה רבקה ואליעזר באים עם הגמלים וזה, ואז הוא פגש את רבקה והתחתן איתה, ויצחק בן 60 שנה, בגיל 40 הוא התחתן עם רבקה, ובגיל 60, 20 שנות הכרות, הוא ילד את יעקב ואת עשיו. אז כיוון שכן שהיא מסרה דין,
אז הוא אומר, השם ישמור, רק אברהם אבינו היה שם. ויצחק איפה היה? יצחק לא היה. וזה הצער גדול מאוד, שכביכול יצחק לא הגיע ללוות אותה בדרכה האחרונה. לכן אומר הזרע שמשון, בן אדם הקפיד על הפה. לפתוח את הפה לטובה, להגיד דברים טובים, לשבח ולפאר ולרומם את השם, ואם קרה משהו שהוא לא בסדר, יגיד כל מה שהשם עושה, עושה לטובה. ובדיבור הזה, אומר המהר"ל מפראג, הוא הופך את המציאות משלילית למציאות חיובית. זה בידיים שלנו. השם יזכה אותנו, בעזרת השם, לראות שפע, ברכה והצלחה. כמדי מפגש הבאתי כאן כמה ספרים, למי שיהיה מעוניין, אז בעזרת השם יתברך, הספר מעבר לסגולה, יש פה כמות מצומצמת, בעזרת השם שיהיה לכולנו שפע של ברכה והצלחה.